ערב טוב. קודם כל אני צריכה לפתוח בהתנצלות קטנה, אתם רואים שאני רק איריס, בלי איתי. הוא דווקא ממש ממש רצה לבוא, היה לנו על זה דיונים לאורך היום. איריס כבר התכוונה להעמיד מסוק של חיל האוויר בכוננות כדי להוציא אותו מירושלים הנצורה, ואז הוא אמר שהוא יגיע, ואז הוא החליק בחנייה בהדסה, שבר את עצם הזנב ונשאר בירושלים, ולכן אני לבד. אז קודם כל אנחנו שולחים לו איחולי החלמה. הוא אמר לי שאמרו לו האורתופדים גיחכו, אמרו לו זה בסדר, אתה לוקח כדורים נגד כאבים ועכשיו כמה חודשים יחב לך. זה היה מאוד מודד כנראה. זהו, זה די מפחיד עכשיו לדבר למען האמת. אני מצד אחד זה נורא מבהיל אחרי כל האנשים שעשו את זה כל כך יפה. יש בזה חלק של נחת שאתה אומר אוקיי, אני כנראה עשיתי משהו מהעבודה שלי, כי חצי מה שרציתי להגיד כבר אמרו במקומי, אז בסדר. גם יש עוד בעיה קטנה שתמיד נותנים לי אתגרים. פעם שעברה אמרו לי אוקיי, יש לך 20 דקות לדבר, למי שזוכר. הפעם אמרו לי יש לכם 20 דקות לדבר, תתארגנו. איתי ואני 10 דקות התארגנו, ישבנו, תכננו איך זה יהיה, נעשה דיאלוג, ואז השעה לפני האירוע גיליתי שאני לבד, ועכשיו אני צריכה לאלתר, אבל זה בסדר. אני חושבת שחלק מהעניין זה לאלתר. הייתי רוצה כן להתחיל בכמה דברים כלליים. הנושא הוא יותר הסביבה של האדם עם הפרעת קשב, אבל כמו שבאמת כבר הוזכר פה וזה נכון, הסביבה של האדם עם הפרעת קשב הרבה פעמים היא פשוט הפרעת קשב. קודם כל כי התורשה עובדת, ואז הורים וילדים הרבה פעמים סובלים מאותה בעיה, אולי בדרכים שונות או בצורות שונות או עם מנגנוני הסתגלות שונים, אבל מאותה בעיה. הרבה פעמים, כפי שכבר הוזכר כאן, אנשים הפרעת קשב גם נמשכים זה לזה ומתחתנים זה עם זה, הם גם מתגרשים יותר זה מזה, אבל הם גם מתחתנים יותר זה עם זה, אז גם בתוך סביבה הזוגית שלהם הרבה פעמים הם יחד. וגם אנשים הפרעת קשב נוטים לבחור עבודות מסוימות, ואיכשהו בצורה נורא מפתיעה כולם בעבודה אצלם גם כן עם הפרעת קשב. ואז באמת הרבה פעמים תחושה של אדם כזה זה שבאמת לכולם יש הפרעת קשב, הוא רק לא רואה את כל המקומות שבהם זה לא נמצא, כמובן כמו למשל במגדל השן של האקדמיה. אבל החוויה היא חוויה שבאמת כולם, ומצד שני באמת הסביבה מושפעת מאדם מפרעת קשב, גם כאשר הסביבה בעצמה, או הרבה פעמים בגלל שהסביבה בעצמה גם לה יש הפרעת קשב. וזה כן דבר שצריך לזכור אותו, כי למי שמכיר ילדים עם ההפרעה הזו, ילדים כאלה בכיתה הם תמיד נדבקים זה לזה, והם כל הזמן רבים. גם אצל אנשים מבוגרים עם הפרעת קשב קורה משהו דומה, הם מדליקים זה את זה נורא מהר, הם רבים נורא מהר, הם הרבה פעמים דורכים זה על היבלות של זה, ובעצם נוצר מצב שהרבה מאוד מהמריבות, ההתקוטטויות והעצבים בעצם נובעים מאותו דמיון משותף ומאותם קווים משותפים שכל כך מפריעים לנו אחד אצל השני. עכשיו עוד דבר כללי חשוב, לפני שאני ככה יותר מדברת על זה לאורך השנים ולאורך קבוצות הגיל, וזה משהו נורא נורא חשוב, ואני חוזרת עליו כל הרצאה, וכל הרצאה בעצמי אני מופתעת כמה קשה להבין את זה. זה שהפרעת קשב היא שקופה, אני אומרת עוד פעם ועוד פעם, והפרעת קשב זה סוג של אוקיינוס, ויש לה המון מאפיינים והמון צורות והמון דרכי ביטוי, אבל בקרקעית של האוקיינוס הזה יש ליקוי. יש קושי אמיתי, כואב מאוד, שמכיוון שהיא כל כך שקופה, ההתקלות שלנו בליקוי הרבה פעמים היא בהפתעה גדולה מאוד. זאת אומרת, גם האדם עצמו, זה כמו, אתם מכירים את זה שיש דלת זכוכית שקופה ואתה הולך ואתה פתאום מקבל בום בראש מהזכוכית, אז זו הרבה פעמים התחושה. זאת אומרת, זה לא רק שזה כואב, יש בזה גם משהו מעליב, משהו אפילו טיפה משפיל, איזה אידיוט אני, איך זה קרה לי. זה הרבה פעמים מה שקורה לאדם שכל פעם נפגש עם הליקוי שלו, שהוא עוד פעם שכח, עוד פעם פספס, עוד פעם השאיר את הילד בבית, את הכלב בבית, זה נורא מצחיק מהצד. לאדם עצמו זה חוויה מאוד לא פשוטה. עכשיו, גם לסביבה זה חוויה לא פשוטה. ופה אני מתחברת לנושא של הסביבה של הפרעת הקשב. כי גם הסביבה, גם כשאתה יודע שלבן הזוג, של הילד שלך, של ההורה שלך, יש הפרעת קשב, זה אחרת לגמרי לדעת ולחוות. והחוויה הרבה פעמים ברגע הנתון היא חוויה קשה, היא מחיבה, היא מעליבה. כי אתם יודעים מה? בסופו של דבר זה כל כך שקוף שגם אנחנו לא מאמינים.
לא יכול להיות ששוב שכחת לעשות שיעורים, לא יכול להיות שאתה לא יודע על מה כל הכיתה דיברה, לא יכול להיות שאתה לא התכוננת למבחן ולא זכרת שיש מבחן, לא יכול להיות. אם קצת היית מתאמץ, אם קצת היית משקיע בזה מחשבה, אם קצת היית רוצה יותר, זה לא היה קורה לך. וזאת התגובה האינסטינקטיבית שלנו, וזה קורה לנו עוד פעם, ועוד פעם עם הילדים שלנו, עם בני הזוג שלנו, בעבודה שלנו, וזו חוויה מאוד לא נעימה לשני הצדדים, כי יש צד אחד שהוא מאוד מרגיש אשם ומבויש ופגוע, וזה ממשיך לקרות לו, ויש את הצד שכועס ומתבייש בזה שהוא כועס. ואני רוצה להגיד לכם משהו, מותר לכעוס. קודם כל, זה אנושי, ואנחנו לא יכולים להימנע ממשהו אנושי, כי זה החוויה האנושית, האינסטינקטיבית, כי באותו רגע אנחנו נעלבים, באותו רגע אנחנו פגועים, באותו רגע אנחנו מרגישים לא יכול להיות. ואי אפשר לגמרי לא ללכת עם הכעס הזה, גם אם אנחנו אנשי מקצוע, גם אם אנחנו מבינים ולמדנו ועשינו 10 סדנאות להדרכת הורים, עדיין הנקודה הזאת של הכעס היא אמיתית, וכן צריך לקבל אותה. אנחנו בני אדם, מותר לנו לכעוס, אנחנו לא מושלמים. והרבה פעמים אם אנחנו משחררים את הכעס, או אנחנו באיזושהי צורה שמים אותו על השולחן, היחסים שלנו אחר כך טובים יותר, כי הכי גרוע זה עמדת הפנים, הכל בסדר מותק שלי, זה ממש ממש בסדר, ממש לא כועסת שקיבלת עוד פעם 40 במבחן, אוקיי? זה כל כך הרי, זה לא בא משום מקום אמיתי, ולכן אני חושבת שזה נורא נורא חשוב שנהיה ישרים עם עצמנו, גם עם הדברים שאנחנו לא כל כך גאים בהם, כדי שנוכל לעבוד איתם, כי אחרת לא נוכל לעבוד איתם אף פעם. אז אחרי כל ההקדמה הארוכה הזאת, אני אגיד עוד משפט אחד שהוא יותר כללי, ואז אני אתחיל לעבור לפי גילאים. איתן אמר קודם משהו נורא חשוב, הוא אמר שהוא הכי חי באקשן, ואז הוא הכי מתפקד, ואז הכי טוב לו. עכשיו תחשבו מה קורה לסביבה. גם הסביבה של איתן צריכה לחיות באקשן. כמו שהסביבה של כל האנשים עם הפרעת קשב, חיים באקשן. ואקשן זה מעייף. והרבה פעמים אנחנו חווים עייפות. כי אנשים עם הפרעת קשב הם מקסימים, הם חריזמטיים. אני תמיד אומרת שהם אנשים חריזמטיים באופן מיוחד, כי אחרת היו הורגים אותם לפני שהם מגיעים לגיל 15. אבל הרעיון הוא שכחלק מזה שהם חריזמטיים, זה גם הסתרה של זה שהם הרבה פעמים פשוט מתישים. אתה צריך להזכיר להם, אתה צריך לרדוף אחריהם, אתה צריך לעשות איתם, והם גם כל הזמן באקשן, הם כל הזמן זזים, הם כל הזמן מדברים, הם כל הזמן פועלים, וזה מעייף. אוקיי? אז בואו נקבל את זה שיש בזה המון יופי והמון חן והמון חריזמה, ועדיין זה סוג של ליקוי, כמה שהוא שקוף, הוא עדיין ליקוי, ועדיין אנחנו צריכים לחיות איתו. אז מה באמת קורה לסביבה? ואיריס שני, האדם המסודר, כמה זמן יש לי בעצם? בערך? מה? בערך 10 דקות? 10 דקות, אוקיי. אז שאני אדע פחות או יותר להאריך. אוקיי, אז אם אני אלך בכל זאת קצת לפי גילאים, וננסה לתאר את מסלול החיים עוד פעם, לא של האדם הפעם, אלא של סביבתו, כבר בילדים צעירים הסביבה עייפה. קודם כל היא עייפה, בעיקר בילדים הצעירים, כי מתי אנחנו יודעים שבילדים יש הפרעת קשב בילדים צעירים? כשהחלק ההיפראקטיבי בולט לעין. כי את החלק של הקשב פחות רואים בגילאים האלה, הם עוד לא נדרשים ללמוד, הם עוד לא נדרשים להתרכז לאורך זמן, יש להם פחות מטלות, אבל את החלק של ההיפראקטיביות בלי עין הרע רואים יפה מאוד, ולכן ילדים צעירים עם הפרעת קשב זה ילדים שהם איך שאנחנו קוראים לפי ה-DSM 5 דרך אגב, לא 4, זה ילדים עם המנוע בטוסיק שכל הזמן זזים ורצים וקופצים, וזה ילדים שכמובן הם הראשונים שמתעוררים בבוקר, והם אלה שגם לא ישנים לילה רצוף, ואז ההורים הם קודם כל עייפים, מפני שאם הילד לא כל כך נרדם, וקם ב-6 בבוקר, ובאמצע הוא גם מאיר אותך 3 פעמים בלילה, לא ישנת כל כך טוב בלילה, כי זה ילדים בדרך כלל גם בגיל שהם משתפים אותך בזה שהם לא ישנו כל כך טוב בלילה, והם באים אליך למיטה. או שהם זזים גם כל הזמן במיטה, ואז לישון איתם זה כמו בתוך מחלת ים. ואז הם קמים בבוקר וצריך כל הזמן לרוץ אחריהם. ונאמר פה קודם שזה הרבה פעמים גם נגמר בחדר המיון, כי הוא מטפס פה והוא קופץ שם והוא הולך לשם, וזה מאוד לא נעים להגיע כמה פעמים לחדר מיון, וזה באמת מבוסס על סיפורים אמיתיים של אנשים, שכבר קצת התביישו והתחילו להחליף חדרי מיון, שלא יחשבו שהם עושים משהו לילד. אבל אפילו בלי זה, החוויה היא חוויה של עייפות. אני כל הזמן צריכה לשמור עליו, אני כל הזמן צריכה לרוץ אחריו, אני כל הזמן צריכה לדאוג לו, וגם אני לא כל כך מרגישה מתוגמלת, כי הוא בוכה בקלות, הוא מתעצבן בקלות, יש מה שנקרא חוסר ויסות של מצבי רוח, ויש הרבה מאוד כעסים והרבה מאוד התפרצויות, ואנחנו יצאנו ובילינו והיה לנו כיף כל היום, ובערב קרה משהו לא נעים, והוא בוכה והוא צועק, והוא אומר, הלוואי שהייתי מת, ילדים נורא יפה יודעים להגיד את זה, וההורים מרגישים שעולמם חרב עליהם, ובאמת החוויה היא הרבה פעמים חוויה לא קלה.
עכשיו, שבנוסף גם להורים יש הפרעת קשב, כי התורשה עובדת, הם גם יותר מגורים, הם גם יותר עייפים, הביטחון העצמי שלהם פחות גבוה, הם יותר מרגישים שזו אשמתם ואחריותם, ובגללם שהילד איננו מתנהג כמו שצריך, ותמיד יש את הסבתא שדואגת להגיד שהוא לא מחונך, ואילו תהיית מחנכים אותו, וזה הכל בגלל שהוא דבוק לטלוויזיה, ובהכל השם המחשב, וזה דרך אגב שטויות, אפרופו המפוזר מכפר הזר, אתם מבינים שגם לסבים ולסבתות שלנו הייתה בדיוק אותה הפרעת קשב. רק אז קראו לה בשמות אחרים, אבל היא הייתה בעצם קיימת כל הזמן מתחת לפני השטח. ולכן בעצם כל האמירות האלה והשיפוטיות הזאת עוד יותר מעייפים ועוד יותר לחוצים, והורים של ילדים כאלה בדרך כלל הם פשוט הורים עייפים, מבוישים, מפחדים מהמערכת. אנחנו רואים הרבה פעמים הורים שמגיעים לבית ספר ונורא מפחדים מהמורה. זה נשמע מצחיק, נכון? כי כולם הורים המורים, היום, מי מפחד מהם בכלל, מי שם עליהם בכלל, נורא מפחדים מה המורה תגיד, איך המורה תקבל אותו, כמה היא תעזור לו להסתדר, מה יקרה מבחינה חברתית. החוויה הזאת של הפחד, של הבושה, של האשמה, זה חוויות שהן חוויות סביבתיות, לא רק חוויות של הילד עצמו, אלה חוויות שמוכלות גם על הסביבה. ובבית הספר הן נמשכות. הן נמשכות קודם כל לגבי ההורים, הן נמשכות גם לגבי בית הספר. גם החברים, שהרבה פעמים מאוד אוהבים ילד, אבל הוא כל הזמן מעצבן אותם, כי הוא נוגע, והוא מציק, והוא רב, והוא יכול להיות ילד מנהיגותי וחברותי, והרבה ילדים אוהבים אותו, אבל כל יום הוא חוזר הביתה עם מריבה אחרת. כל יום יש איזשהו טלפון של איזה אימא. אז קודם כל, להורים לא נעים, אבל גם לילדים האחרים הרבה פעמים לא נעים. הוא יושב בכיתה, והוא מצפצף, והוא מזמזם, והוא מתופף, ואי אפשר לשבת לידו, והמורה כל פעם מענישה ילד אחר, כי שיושב לידו, וזה לא כיף, כי הוא מפריע. וגם המורה שמצד אחד מבקשים ממנה, ואומרים תתחשבי, והנה אנחנו כל כך משתפים פעולה, ואנחנו מטפלים, במקרה הטוב שמטפלים, ואז המורה צריכה לעזור, אבל המורה לא תמיד יכולה לעזור. ואני עכשיו לא באה לא להגן על משרד החינוך, ולא לתקוף את משרד החינוך. אני באמת חושבת שזו משימה בלתי אפשרית כמעט. כי מאוד מאוד קשה לעזור בכיתה לילד עם הפרעת קשב, בוודאי אם הוא לא מטופל. גם כשהוא מטופל, תמיד יהיו הפינות האלה. הפינות האלה שאני אמרתי קודם, לכן היה לי חשוב להגיד את זה קודם, כי זה נורא חווייתי. זה הרבה יותר חווייתי ממחשבתי, הדלת הזכוכית הזאת שאנחנו מתנגשים בה. הכל היה כל כך טוב, אז מה קרה פעם? למה זה קרה עוד פעם? מה קרה עכשיו? והחוויה הזאת, כי זה כמו המכה, שאתה מקבל את המכה, ואז אתה צריך להתחיל לחשוב מה קרה, ולחשוב מחדש, ולהסיק מסקנות. ופה המקום של הכאב, של העלבון, והרבה מאוד פעמים של הכעס. והכעס הוא עוד יותר גדול כשאנחנו לא נותנים לגיטימציה לכעס, שצריך להבין אותו. זה נכון שצריך להבין אותו, אבל גם מותר לכעוס, מותר לשים את זה על השולחן, כי אחרת הכעס נעשה הרבה יותר גדול. הכעס אפילו זה כמו אבצס, הוא מתמגל, הוא נסגר, ואי אפשר לדבר על זה, וזה לא נעים, ולילד קשה, וההורים כל כך משתדלים, אבל יש המון כעס, אוקיי? אז צריך לעבוד עם זה במקום להגיד לא, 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 לא. ודרך אגב, אני אגיד עוד משהו יותר כללי, אני אגלוש רגע, רחמים זה הדבר הכי רחוק מהערכה ומאהבה. ברגע שאתה מרחם על מישהו, אתה עשית אותו כזה קטן. אין מקום לרחם על ילד עם הפרעת קשב. יש מקום לעזור, יש מקום ללמוד על זה, יש מקום לעבוד עם זה. לרחם לא צריך לרחם. רחמים זה דבר נורא, אוקיי? הגענו לבית ספר, בואו נתקדם קצת לגיל ההתבגרות. בגיל ההתבגרות יש את הקשיים של גיל ההתבגרות, יש את האינדיבידואליות, יש את המרד עם התרופות, גם במשפחות שההורים רוצים וההורים מוכנים והילד מטופל, הרבה ילדים לא כל כך רוצים, יש גם כל מיני גלישות אחרות, מתחילים האיומים של הסיגריות, של הסמים, יש את הפחד הגדול אם הילד מושפע מאחרים, לאן הוא ילך, מה יהיה עם הבגרות, כן יעשה בגרות, לא יעשה בגרות. ההורים בחלקם, גם לילדים מאוד אינטליגנטיים, לא לגמרי ישנים בלילה, כן יעשה בגרות, לא יעשה בגרות, ישלים בגרות. להגיד לכם ב-100% שאימהות נשבעות שהילד שלהם יצליח לסיים בגרות? לא. שהוא יעשה אותה כמו שמגיע לו? החוויה הזאת של הילד הנורא חכם, הנורא מוצלח, שתמיד תמיד מקבל קצת פחות ממה שמגיע לו. זה חוויה מחיבה. אתה מגדל ילד, אתה יולד ילד, מגדל ילד, משקיע בו את כל כולך, וכל הזמן, כל הזמן, בעצם אתה רואה את הפער בין מה הוא ומה יוצא לו. וזו חוויה כואבת.
זאת אומרת, התחושות האלה של הכאב, של האשמה, של אולי שיכולתי לעשות יותר, הוא כן גדל מספיק, הוא לא גדל מספיק, אולי בגללי, כי נתתי לו תרופות, אולי הוא הפסיד בכל זאת כמה סנטימטר בגדילה, אולי בגלל שלא נתתי לו תרופות, באמת קלקלתי לו, ובאמת בגלל זה הוא לא עושה בגרות. יש הרבה מאוד דברים, ההורים מאוד מאוד עסוקים עם זה, מאוד חיים את זה. גם לאחים הרבה פעמים לא קל. אם לאחים אין הפרעת קשב, יש משפחות שיש אחים בלי הפרעת קשב, זה נדיר אבל זה קורה, הם הרבה פעמים הם מקופחים. הם בצד, כי כל כך משקיעים בילד עם הבעיה, שהם כל הזמן נדחקים הצידה. מצד שני, הם תמיד צריכים להיות בסדר. להם אין בעיה. הם כן צריכים לקבל את הציון הגבוה, הם כן צריכים להיות בלי בעיות התנהגותיות וחברתיות, אין להם תירוץ, אוקיי? מצד שני, אם גם להם יש הפרעת קשב, אז השמחה חוגגת ואנחנו שוויוניים, אבל הרבה פעמים אנחנו מדליקים זה את זה, אנחנו הרבה פעמים רבים זה עם זה, הרבה פעמים הבתים האלה זה בתים שהם רצים על אש. עכשיו, אמרו פה כל מיני דברים הערב, ואברי אמר משהו על זה שזה קרה לו הבוקר, וזה לא הבוקר של קומיקאים, זה באמת הבוקר, וחשבתי על זה, גם אני תמיד נותנת דוגמאות מהשבוע האחרון, כי הדברים האלה לא מפסיקים לקרות. אני יכולה לתת מכל שבוע, בכל שבוע, דוגמאות שיתאימו תמיד להרצאה, מפני שזה קורה כל הזמן. וכשאני אומרת שזה מעייף, זה אחת הסיבות שזה מעייף, כי זה קורה לי, וזה קורה לי, ואני לומדת, ואני מנסה ללמוד מזה, ואני מנסה לשנות, ואני עובדת עם עצמי, ואני נורא קשה, וזה קורה לי עוד פעם. וזה קורה גם לסביבה עוד פעם, וגם הסביבה מתעייפת. ואני אומרת שוב, אחת החוויות הן קודם כל בושה ואשמה, אבל אחר כך זה גם הרבה, הרבה, הרבה עייפות. ובכיוון שאנשים הפרעת קשב, יש גם הפרעות שינה, אז העייפות אפילו מתגברת. אבל העייפות היא חוויה מאוד חזקה, העייפות הנפשית, שהיא בהחלט חלק מרכזי בעניין. הגענו לגיל הבגרות, הגענו ליחסי עבודה, יחסים בין אישיים. קשה, גם לאישה קשה, או לבעל קשה. הבן הזוג הלא מסודר, בן הזוג שתמיד אנחנו אומרים בצחוק שצריך להצמיד לו רשימה בסיכה, כי אחרת הוא לא יזכור מה צריך לקנות. איך הוא אמר? צריך ללכת פעמיים לסופר, פעם אחת להסתכל, לא, היא אמרה את זה, פעם אחת להסתכל ופעם אחת גם לקנות, וגם להביא את מה ששכחתי. אז בן הזוג הוא הזיכרון שלי, בן הזוג הוא הלפטופ שלי, בן הזוג הוא משענת שלי, וזה מעייף להיות משענת. ושוב, מכיוון שאנשים הפרעת קשב נוטים להתחתן זה עם זה, אז הרבה פעמים אני המשענת שלו, והוא המשענת שלי, ושנינו משענות זה של זה, ושנינו קורסים לפעמים, מפני שזה קשה. זה מאוד מאוד קשה. כי זה נורא מצחיק מהצד, וזה נורא מצחיק כשרציתי להגיע ללגוארדיה והגעתי לירושלים. לא נעים לי להגיד כמה פעמים אני שמעתי את הסיפור הזה, אותנטי מהרבה אנשים, כי זה כל הזמן קורה. ולכן אני צריכה תמיד להוסיף את עוד חצי שעה זמן הגעה, ועוד כמה זמן כדי להתארגן, ותמיד, תמיד, תמיד יש את התוספות האלה, ובחיי זוג, כשיש כבר ילדים, כשכבר יש עוד דברים לדאוג להם ולטפל לטפל להם ולארגן אותם, כל הזמן, כל הזמן החוויה היא של עומס מאוד מאוד גדול. ואני חושבת שבאמת בחיים המבוגרים, גם של האדם עצמו וגם של הסביבה שלו, החוויה של העומס היא החוויה המנצחת. כי אם תאחדו את כל מה ששמעתם הערב, אתם שומעים סיפורים נורא מצחיקים, שבבסיס של כולם יש עייפות. כי זה מעייף. גם בחיי העבודה יש חוויה חוזרת של המעסיקים. כשאנחנו מסתכלים על זה מבחינת האדם, האדם עצמו אומר, מאוד לא נעים לי, אני תמיד מתחיל בתור הבטחה, אני נורא מוכשר, נורא מתלהבים ממני, ואז אני מאכזב. נכון? מכירים את החוויה הזאת? יש גם את החוויה של המעסיק. הוא שכר בן אדם, בן אדם ממש טוב, ממש מוכשר, למה הוא מזלזל ככה? שהמעסיק, בניגוד להורים ובניגוד לבן זוג, גם לא תמיד יודע מה ההבחנה. מעסיק גם בחלק מסביבות העבודה לא בהכרח יש לו הפרעת קשב. דרך אגב, לפעמים יש מזל, וגם למעסיק יש הפרעת קשב, יש לו בן זוג עם הפרעת קשב, אז המעסיק שולח את העובד לאבחון. גם זה אנחנו רואים ורואים לא מעט, שבסביבת העבודה אומרים, תשמע, אתה ממש בחור טוב, אבל יש לך בעלך לאבחון. אבל הרבה פעמים המעסיק לא יודע, לא מבין, עדיין לא קרה, עדיין לא למד, עדיין לא שמע. המעסיק מתאכזב, המעסיק כועס, המעסיק אומר, אתה עולה לי כסף, אני מפסיד בגללך כסף. ואז שוב אנחנו נכנסים לאותה אווירה של דלת הזכוכית. כי עוד פעם ועוד פעם, והעובד מבטיח והעובד משתדל, ועושה דברים נהדרים ועושה דברים מיוחדים, עוד פעם נתקענו בדלת הזכוכית. אני לא רוצה להגיע עד הקברן, אני חושבת שזה מוגזם. אני כן אציין במילה אחת גם את עולם הבריאות, כי אנשים הפרעת קשב גם יש להם נטייה לזלזל ולהזניח דברים שקשורים לבריאות.
כי הם לא זוכרים ללכת לרופא, לא זוכרים לקחת את הבדיקות, לא זוכרים לעשות את הבדיקות, עושים את הבדיקות ומאבדים אותן, מתביישים לחזור לרופא לבקש אותן עוד פעם, לא זוכרים לקחת היום, תודה לאלה שאת זה במחשב, אז לא צריך ללכת לקבל את התוצאות של הבדיקות, צריך לקחת תרופות, צריך לזכור לקחת את התרופות. אתם יודעים כמה זה קשה לזכור לקחת תרופות? כל יום, ולא לקחת פעמיים את אותה תרופה בטעות, דרך אגב, שגם זה קורה. אני חושבת שקורה לי בערך פעם בחודש שאימא מבוהלת מאוד, מצלצלת ואומרת, נתתי לילד בטעות פעמיים קונצרטה. אוקיי? זה מאוד מפחיד, זה מאוד מלחיץ. זאת אומרת, התחושה של פחד, של לחץ, של בושה, של אשמה, וגם של קושי רפואי שיכול להתגבר, שכן משפיע על המשפחה ועל חיי המשפחה ועל היכולת של האדם לפרנס במשפחה, כל הדברים האלה בעצם לאורך השנים הולכים ומצטברים ומאוד מאוד משפיעים. אני מודה לכם לסבלנות, לילה טוב.